אלתרמן בשירו מסביב למדורה. גם חיים חפר בשיריו תיאר לא מעט את הסחיבות מן הלול, את הקפה השחור על המדורה, וכל אלה הם רק קצת מתיאורי המאכלים של לוחמי הפלמ"ח. בהרצאה קרובה לקראנו, לקראתה, עוות, מאכל ברוך ג'מילי, נשמע מה אכלו ממרחב הדרך אל ירושלים בעת החדשה. החל מהכפרים הערבים באזור, דרך לוחמי הפלמ"ח ועד לעולים החדשים. את ההרצאה יעביר אבי פרידמן, מורה דרך, מתמחה בסיורים קולינריים, סופר גם, נגיד, שהוציא לא מעט ספרים. סליחה, בהרצאה. בהצלחה. בסדר. אוקיי, ערב טוב, קוראים לי אבי פרידמן, כמו שיהודית אמרה, אני גם, יש לי שני כובעים, חוץ מהכובע שאני כרגע איתו, יש לי כובע אחד של אני בוגר בצלאל והוצאתי ספרי ילדים מפלסטלינה, והכובע השני זה מורה דרך וזה שני כובעים מאוד מאוד אהובים. בסיורים שאני עושה, לרוב אני אוהב מאוד לדבר על קולינריה. ובעיניי קולינריה, אם יש שתי שפות בינלאומיות, זה אחד, זה מוזיקה, שכולם מבינים, והדבר השני זה באמת אוכל. יצא לי, ואגב אני מתא אתכם פה, כי אני לא הולך לדבר רק על תקופת הפלמ"ח ורק על ברוך ג'מילי, אלא בעצם על מאמצע המאה ה-19 ובעצם עד ימינו, ככה בכמה נקודות. אני חייב לספר לכם סיפור קטן. לפני כחודש וחצי יצא לי לעשות מסע קסום עם חבורה נפלאה של אנשים, לעלות בעצם מנמל יפו, מיפו ועד ירושלים, עד שער יפו במשך 5 ימים ברגל. ואגב, שני האנשים האלו יושבים פה בקהל, ואני אשמח אם תקומו לשנייה, זה גולן רייס ויעל. הם היוזמים של הדרך לירושלים ולשחזר את העלייה לירושלים כמו שפעם. ובמסע הזה בעצם במשך 5 ימים אנחנו הולכים ואז אתה מרגיש מה זה שאתה רוצה מקום לשים את הראש כמו שצריך, אנחנו כבר רגילים למזגנים ולרכבים, ובסוף היום אתה רוצה גם לאכול כמו שצריך, ובעצם זה מחזיר אותך אחורה למה שפעם הרגישו האנשים שעלו לירושלים, לדברים הכי בסיסיים שלנו, זאת אומרת לרצון לאוכל טוב, וזה מה שאני אדבר ככה בדקות הקרובות. כשאנחנו מדברים על אוכל בדרך לירושלים, אז נקודת הייחוס זה בעצם נקודת הסיום. זאת אומרת, מי שעולה מהשפלה ועולה למעלה לירושלים, אז זה בהתאם להתפתחות של ירושלים מבחינת הקולינריה ומה שקרה שם. וזה בעיקר, אם אפשר להגיד, זה באמת העולים היהודים שעלו מארצות אשכנז, והעולים שהגיעו מהבלקן ויוצאי גירוש מגורשי ספרד. וחלק מהמטבח, בעצם המטבח הירושלמי המזוהה היום, חלק ככה הפך באמת למיינסטרים ולזרם העיקרי, אם זה נגיד המטבח הקורדי, ויש דברים שפחות תפסו. אני לא יודע כמה יצא לכם לאכול בזמן האחרון אוכל פרסי או בוכרי, זה ככה שאמרו ככה לאירועים מיוחדים, אבל יש דברים שבאמת תפסו וזה חלק מההשפעות של האוכל. והנקודה הנוספת זה בעצם השפעת המעצמות האירופאיות לקראת דמדומי האימפריה העות'מאנית, ככה לקראת 1917, לאט לאט יש פה חדירה של גרמניה, רוסיה, צרפת, אנחנו רואים את זה גם היציאה מהחומות, וגם הם מביאים איתם את האוכל, את המטבחים שלהם, אז אנחנו ככה נדבר על זה טיפה בהמשך. ואם אני מדבר על האמצע המאה ה-19 ובעצם גם החוויה שלי לעלות ברגל או לעלות בשיירות, אז בדרך כלל התנועה בשיירות היה צריך לעצור בחנים או בכפרים, ואני מקווה שירון עובדיה לא ירוג אותי שאני אומר נכון, מנזילים, בתי רוח שהיו עשויים מאבני איטית, ובדרך כלל זה היה ליד הבית של ראש הכפר. ובעצם כמעט כל התיאורים שאנחנו מכירים על מה שאנשים אכלו, העולים שהגיעו לירושלים, בעיקר אנחנו מכירים את זה מהיומני מסע. זאת
זאת אומרת, מה שאנשים תיארו וכתבו, ויש הרבה מאוד, אגב, כל המחקר בעצם בחצי שנה האחרונה, וגם לקראת המאמר שכתבתי, יש מקום נפלא, וכדאי מאוד שכל מי שמתעניין בתחום האוכל, אסיף, בבית קפה אסיף בתל אביב, בלילנבום 28, ושם יש להם ספרייה, הם אספו שם, יש שם חוברות מתכונים עתיקים, ויש שם את כל ההיסטוריה של האוכל, כל מה שרק רוצים, והרבה מאוד מהתיאורים והדברים זה אספתי משם, ואני בחרתי לצטט ציטוט של אחד מהנושאים, מיכאל אנמן, שכתב, המזון מורכב בהתאם לעונה ולמצב מדבש, זיתים, שמן, ירקות, חומץ ולעיתים גם מתמרים מיובשים, לחם אפוי על גחלים ומים טריים. זאת אומרת, בסוף אנחנו מדברים על אוכל מאוד מאוד בסיסי, אוכל שנותן לך את האנרגיה להמשך הדרך, וזה בדרך כלל מה שאנשים קיבלו בדרך או שהם הביאו איתם. בנוסף, מבחינת צידה לדרך, מה הם לקחו איתם האנשים? אז בעיקר לחם, כתבתי ביסקוויטים, אבל זה ריקיקים, כמו שיש שם בתיאורים, וגבינה קשה וביצים. ואחד מהדברים התלבטתי אם להביא, אבל מטעמי קשרות לא הבאתי איתי אבן יוגורט, אבל זה הג'מיד, החריץ גבינה שגם אנחנו מכירים אותו עוד מהתנך, כשישי שולח את דוד להביא את החריצי גבינה לשר האלף, ואת עשרת חריצי החלב האלה תביא לשר האלף, ככל הנראה אנחנו מדברים על אבן יוגורט. זאת אומרת, זה יוגורט שבדרך כלל הוציאו ממנו את הנוזלים ביחד עם מלח, וזה אוכל שהוא מאוד, מאוד בסיסי, שאפשר לשים אותו על, ככה להשאיר את הגוף בחלבון ובעוד דברים. בנוסף, כשככה טיפה חקרנו את הנושא של מה בעצם אכלו בדרך לירושלים, אם יש קו מאפיין לאורך כל התקופה, אנחנו מדברים על מטבח עונתי. זאת אומרת, מה שיש, או כמו שאנחנו קוראים לזה בצבא, מטרות מזדמנות, אם יש לי עכשיו, מצאתי, הצלחתי ללקט איזה משהו, זה מה שאנחנו נאכל. חלק מהדברים אנחנו מדברים על פריקי או פריקה, שזה בעצם זה החיטה הירוקה, ראשית השיבולים הירוקות, ובעצם כשהשתמשו העיקרים, כשהם היו באים ואוספים את החיטה, הם היו לוקחים הרבה מאוד מהחיטה הראשונית הירוקה, ושומרים, ובעצם הם היו, השיטה זה היה לעשן את זה, את הגרעיני חיטה, ולגרוס אותם, ובעצם ככה אתה בטוח, זה משהו הישרדותי, זאת אומרת, יש לי דרך עכשיו לשמור, גם אם עכשיו יהיה אסון, גם אם עכשיו יהיה גשם, גם אם עכשיו תהיה שריפה, יש לי את הפריקי, ואגב, זה ככה, אחרי התוכניות של המאסטר שף, ככה זה נכנס בזמן האחרון בתור איזה מעדן ודבר מאוד מאוד טעים. ודבר נוסף, מלכת המצור של ירושלים בהמשך, בתשח, אבל זה החובזה. וציטטתי מאחד מהספרים, אני לא זוכר איזה ספר, זה מופיע במאמר, אבל שירת ההלל של הפלאחים, כי בעצם זה מה שהציל אותם בתקופת רעב, ויש שם שיר שהתרגום שלו הוא ככה, או חלמית העמקים, המחייכת כמו הגברות, או חלמית הנפלח דגלים בשנים של בצורות. וזה בעצם החובזה שהיו מלקטים, הייתה עוזרת, ובכלל, זה היה המלכה של הליקוטים, אבל לפי העונות היו אוספים ומלקטים, וככה מעשירים את המטבח. מבשים אותה או מבשים אותה ככה? מה זה? מבשים אותה או מבשים אותה ככה? תלוי, יש אפשר להכין סלט, אפשר לעשות את זה כקציצות, יש הרבה מתכונים, אבל אני לא אתעכב על זה עכשיו. ודבר נוסף, קפה. אני לא יכול ככה לפרט יותר מדי על כל דבר, אבל הקפה שנכנס בסוף המאה ה-16 למקום, כמעט בכל תיאור שמופיע ביומני מסע, תמיד יש את העצירה ששותים קפה. אגב, אנחנו היהודים טועים וקוראים לה קנקן קפה, אנחנו קוראים לו פינג'אן, אבל זה טעות, כי בעצם הכוסות זה הפינג'אן. אז יושבים ושותים ויושבים על הרצפה, וזה גם דרך חברתית. והתה שנראה ככה שמלווה אותנו כל כך הרבה, התה בעצם נכנס רק בסוף המאה ה-19 לפה ביחד עם הצליינים הרוסיים, היה נחשב כשתייה שרק עשירים יכלו לשתות אותה, ורק בהמשך, אם אפשר להגיד, אם יש איזה משהו ככה שהבריטים הביאו וככה זה השפיע מאוד, זה הנושא של התה בהמשך.
וכמו שעבדתי עליכם בתחילת הרצאה ואמרתי שאני אדבר על מאכל ברוך ג'מילי, אבל מה בעצם הפלמחניקים, מה הם היו אוכלים והלוחמים שהיו פה בדרך לירושלים. אז בעיקר התיאורים העיקריים שמצאתי זה היה היומן הקרבי של אורי אבנרי בשדות פלשת, ורוב הדברים שאנחנו יכולים מהתיאורים זה סעודות מאולתרות, הם היו אפשר להגיד די רעבים. מדי פעם יש חגיגות של קקאו, לחם, ביצים, ויש אפילו איזה תיאור שהוא מתאר שפתאום זורקים להם למשוריין, זורקים להם, כמו שאומרים בצהל, גוונץ, חתיכת בלוק של גבינה צהובה, וזה נראה להם כמו איזה נס. והבאתי פה את היומן, את המהדורה התשיעית, ואני רוצה לתאר לכם תיאור קצר שאורי אבנרי כותב. אני אומר לשלומו לקחת את התרנגול. עד השתגע, הוא צועק לי, אולם אני שרוי במצב רוח של קלות דעת. אני רץ אל הבית, מכניס את התרנגול לתוך שק ורץ אל חדר הכיתה. בתרועת ניצחון אני הופך שם את השק, התרנגול קופץ מתוכו. פתאום הוא זונה קדימה ובורח מן החדר. החברים צוחקים ואני זועף. בינתיים בישלו לנו כמה ביצים, גם הסרדינים הנצחיים שלנו אינם חסרים. אנו אוכלים ארוחה חטופה מבית מטה המחלקה, עולה ריח של מרק תרנגולות. הם מציעים לי צלחת של מרק וחצי רגל, יש להם גם קפה. אז כדי להשאיר את הארוחות, זה בעיקר בכפרים הערבים שהם הגיעו, יש גם הרבה תיאורים כאלו של השלמת תרנגולות. והבאתי לפה, אני גם אוסף פריטים היסטוריים, הבאתי לפה חוברת מקורית של הפלמח. אגב, זה מדהים, התאריך שמופיע פה זה ה-19 ליולי 1948, בדיוק 75 שנה ויום אחד. ואני רוצה לצטט לכם גם פה, אגב, זה מדהים לקרוא את החוברות האלו, כי יש שם, ממש רואים בזמן אמת, רואים את התיאורים של קרבות, שהיום ככה אנחנו לומדים היסטוריה, איך הם התייחסו אליהם, גם בעיות מוסריות, כל מיני דילמות שיש להם, וגם בכלל, כאילו, את חיי הווי מאותה תקופה. וזה הפלמח, היה להם ממש כמו עיתון במחנה של אז. ואני רוצה לצטט לכם, יש פה תיאור שנקרא המטבח, ואחרי זה אני אעביר את זה ביניכם, אבל ממש בזהירות ככה שזה לא יתפרק. ואם... אוקיי, אני אשמור, אבל מי שירצה אחרי זה, אני אתן, אוקיי. ואם כי כמה בחורים איתנו, שבעת שישנה פעולה הצריכה לעשות, לא חשוב אם אכלת או לא אכלת. לא חשוב אם הסנדוויץ' היה טעים או לא. לא חשוב אם טבלת השוקולד בכיסך או במחסני אלית, בכל זאת חשוב תפקידו של המטבח. הצבא צועד על קיבתו. לא פעם יצאו בחורים לפעולות לילה ונשארו בשטח עוד יום ועוד לילה, מבלי שאיש יטבע את מנת המזון ומבלי שאיש ירטון שמנת המזון לא הגיע אליו בשל קשיי התחבורה וביטחון הדרך. הבחורים יכולים להילחם, אם יהיה הכרח בכך, גם על קיבה ריקה. אך משאתה מעמיד להם את השאלה כמה זמן יוכלו להמשיך כך, מתברר שוב כי בכל זאת טוב, טוב מאוד שהמטבח דואג מראש לסידורי הובלה של אוכל, כריכים, תה או משקה אחר, או לפחות למנות ברזל ודברים דומים. ואכן, השיחה הערה פסקה לפתע. ולא משום ששוב החלה הרשת תותחים של הליגיון הערבי, או משום שהגיעה השעה לשמוע את החדשות, או משום שהבחורים נרדמו. הסיבה הייתה פשוטה ביותר, הגיעה שעת ארוחת צהריים. אז זה תיאור ממש מ-1948, זמן אמת, מה הפלמחניקים באמת אכלו. ואני מסיים במטבחי העולים. ובעצם עד היום, אם אפשר להגיד שאם יש השפעה פה על הדרך, זה באמת מטבחי העולים. ועוד פעם, הקו המחבר בין הכל זה עוד פעם הליקוט והעונתיות, ומה שיש, אני מרוצה. ומגיעים לפה עולים שבסופו של דבר זוכים את המטבחים מבית אמא או אבא. ואחד מהדברים זה הקובה, קובה נועה, שמשתמשים בליקוט של צמח האלוף שהוא מאוד רעיל ובתהליך של הרתחה חוזרת, ובאמת יכול להיות מאוד מאוד מסוכן אם עושים את זה בצורה לא נכונה. ועד היום באזור מבשרת, אגב, היה לפני שבועיים אני חושב פה פסטיבל הקובה, אז זה משהו ככה שנכנס חזק פה באזור. וגם הבורקסים, שזה גם עוד השפעה עותמנית, זה גם משהו שחזק פה מאוד באזור. ודבר נוסף, הפתיליות, היום כל מסעדת פועלים ככה שמתאדרת באוכל מנחם, מה שנקרא, משתמשים בפתיליות, והפתיליות זה ירושה מתקופת הצנע, מדוב יוסף,
שאגב, היו עליו הרבה בדיחות באותה תקופה. אחת מהבדיחות זה שהוא בא הביתה ואשתו מכינה לו לבן, ואז הוא אומר, וואו, זה טעים, מחר אני אוציא צו שאני אעשור את זה. אז ככה זה היה בתקופת הצנע, ואנשים פשוט עשו התאמות. לא מצאתי במחקר שלי אוכל שאני יכול להגיד שזה נזיד נסרים או לא יודע, גדירת רועים של נטף, אבל כן, לאורך כל הדרך אנחנו רואים ליקוטים, חורים עונתיות, ובסוף אנשים מסתדרים עם מה שיש. אז שיהיה לכם, יש הרבה, אפשר לדבר מלא, אבל בחרתי ממש את הנקודות העיקריות, אז אני מקווה שעשיתי אתכם רעב ושיהיה לכם בתיאבון. תודה רבה, לאבי, זהו, אנחנו ממש בסוף. הגענו לסיכומים ולפרדות. אמרנו, כל ההרצאות והסיורים שהיו לפניכם, קטע קצר ומתומצת מתוך המחקר שמופיע אצלכם בחוברת, מחקר של מחזור א' של הסדנה. אם זה עניין וסקרן אתכם, מוזמנים, תודה. מוזמנים, יש בחוץ, מי שלא רכש, יש בסוף בחוץ חוברות עם מאמרים. כמה תודות חשוב לנו לומר. אז אחת נתנאל ישראלי, נתי, המכונה, לא נמצא כאן, אבל מנכ"ל רמות שפירא, שבאמת צריך לומר, על העידוד לעסוק ברוח, לא מובן מאליו, שמודדים לעסוק ברוח, ויכולת לא להסתכל רק על שורת הרווח, אלא להבין שיש כאן משהו שהוא מעבר. אביעד, המצטנע, אביעד אלביץ, מנהל בית הסדר, מה לעשות? על החזון והמעשה, זה נכון, אין מה לעשות. תודה. תודה לכם, מאזינים ומשתתפים יקרים שבאתם והקשבתם ובאתם אמון, חשוב לנו מאוד. אני רוצה לחזור על תודה שאמרתי קודם ולהגיד אותה שוב. תודה רבה לפרופסור ישראל רוזנסון ודוקטור יוסי שפנר שלא פה היום, אבל ישראל שפה תקבל גם בשמו, על המקצועיות, על הנכונות לחלוק את הידע, על הסבלנות הרבה. ישראל, האם תרצה לבוא? רוצים להעניק לך איזה משהו קטן? אני אעניק וירטואלית? זה יעבור אצל כולם? זה פשוט ייקח יותר זמן, אתה מבין? ככל שתבוא, לא תבוא, אנחנו לא נמשיך הלאה. האם תבוא? תודה. יש, הצלחתי. אז תודה. זאת שורה מאיתנו. מתנה צנועה. חזר, תסתובב. זה מתנה מצוינת לתשעת הימים, סתם. כן, אז כן, בהחלט תודה רבה. אני רוצה גם להגיד תודה כמובן למשתתפי מחזור א' של הסדנה. חלקם ראיתם אותם כאן בהרצאות, חלקם לא, בסדר? אני רוצה לקרוא לבמה, בסדר? נעשה את זה לאט לאט מסודר. שי סגב, דוקטור שי סגב, שלמי שלא היה בסיורים העביר סיור. ושני מאמרים שנמצאים בספר הם מאמרים ששי כתב. אז שי, תודה רבה לך. בוא, אנחנו חכים תעודות, זה הטקס הזה הרשמי, סיום מחזור. זאב קם, שגם ערך סיור ולא היה, ולא הרצה כאן, על יחסי אבו גוש והיהודים, על המורכבות ביחס. תודה רבה, זאב. תודה רבה לכם. תודה. חודש טוב. יופי. רגע, מה אתה הולך? עינב. זה תעודת השתתפות, בסדר? מי שמקנה, יש מחזור ב', אנחנו רושמים לכם אחרי החגים. עקיבא, תודה רבה לעקיבא. אבי, תודה רבה. צופיה. בבקשה, ואביה, תבוא גם. לא יגרה, תודה רבה לכולם. שבאתם. תם הטקס. ותודה רבה ליהודית. אז תודה לכל מי שהגיע. כל מי ששתף אנחנו נעשה תמונה, אז להישאר כאן. אבל כל השאר, תודה רבה שבאתם. נסיעה טובה ובטוחה בדרך לירושלים.